דבר שמסככין בו את הסוכה, הסכך, צריך שלושה תנאים שיהיה כשר לסכך בו. צריך שיהיה גידולו מן הארץ, וצריך שיהיה תלוש ולא מחובר לקרקע, וצריך שיהיה דבר שאינו ראוי לקבל טומאה. וחז"ל במסכת סוכה למדו כן מן הכתוב, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, באוספך מגרונך ומיקבך, כלומר מפסולת גורן ויקב, שהם קש ותבן וזמורות ואשכולות ריקים מן הענבים וכיוצא בהם. וכן הביאו חז"ל מהפסוק בנחמיה, צאו הארה והביאו לעשות את הסוכות, שזה עלי זית ועלי עץ שמן ועלי תמרים ועלי הדס ועלי עץ אבות. עץ אבות למצוות לולב, ועלי הדס שותה לסוכות. הלכך, אסור לסכך את הסוכה בכל מיני מתכות ועמודי ברזל, שהרי אין גידולם מן הארץ, וכן אין מסככין באורות של בעלי חיים אף על פי שלא איבדום, שאינם ראויים לקבל טומאה, מפני שבעלי חיים אינם נקראים גידולי קרקע ממש, וכן אין מסככין בענפי אילן המחובר לקרקע, שאין לסכך אלא בדבר התלוש מן הקרקע, וכן אין מסככין בכלים אפילו הם של עץ, כיוון שראויים הם לקבל טומאה, ורק בפשוטי כלי עץ מסככין, הועיל ואינם ראויים לקבל טומאה אפילו מדרבנן. יש אומרים שאין לסכך את הסוכה בענפים הגדלים ומחוברים עדיין בעציץ, בין נקוב בין שאינו נקוב, ויש חולקים. ומכל מקום נראה שמותר לסכך בעץ הגדל בעציץ שאינו נקוב, כלומר בעציץ שאין נקב למטה, כי אם יש נקב למטה הוא שותה מן הקרקע ולכן זה נקרא מחובר. אבל ברגע שהוא אין לו נקב, הוא סגור, זאת אומרת שהוא לא מחובר לקרקע. ונתלש. צריך גם להתלש. לכן נראה שמותר לשחך בעץ הגדל בעציץ שאינו נקוב ונתלש, שאף על פי שלא גדל בארץ כלל, מכל מקום שמו עליו. והרי בגמרא במנחות מכשירין הנגדל בעציץ שאינו נקוב למנחות, וכן הדין לגבי חיטים הגדלים בעציץ ועשו מהם מצה, שיוצאים בהם ידי חובת מצה. וכן לגבי ארבעת המינים שגדלו בעציץ, שקשרים למצווה מן התורה, וגם לעניין ברכות, פירות אילן שגדלו בעציץ שאינו נקוב, מברכים עליהם בורא פרי העץ, וכן עץ הנטוע בעציץ שאינו נקוב חייב באורלה, הרי שנקרא עץ מאכל, וכל שכן שמותר לשחך בעץ הגדל בעציץ נקוב. כלי עץ כגון ארגז או טבעה שנשברו ונתפרקו, אף על פי שלא נשאר בהם שיעור קבלת טומאה, כי כלי מקבל טומאה רק מתישהו במצב של כלי שלם. אבל אם הוא נשבר, וצריך גם שיש שיעור מסוים, ולכן אם הכלים האלה נשברו ואין להם אפילו שיעור קבלת טומאה ועשו מהם נסרים דקים, אין מסככים בהם. וכתב הרמב״ם שהטעם לזה שמכיוון שהיו ראויים לקבל טומאה, גזירה שמא ישחך בשברי כלים שעדיין לא טיהרו מן הטומאה. ולפי זה כתבו כמה אחרונים שאם שיבר את כלי העץ בכוונה לשם סכך, ואין השברים ניכרים שהיו שברי כלים, שרים לשחך בהם ויש חולקים על זה ונכון להחמיר. ומכל מקום מותר להעמיד בהם את הסכך, שמותר להעמיד בדבר שמקבל טומאה מדרבנן, ועל כל פנים במעמיד, דמעמיד ודאי שמותר לכתחילה,
ושלא כדברי החזון איש שהחמיר אף במעמיד דמעמיד. ארגזים גדולים המחזיקים 40 שאה ויותר שמביאים בהם סחורות ממדינת הים, שנתפרקו ועשו מהם נסרים דקים, מותר לשחך בהם מפני שאינם מקבלים טומאה גם לפני שהתפרקו. שולחן שהוא מפשוטי כלי עץ וחיוצא בו, שאינו מקבל טומאה אלא רק מדרבנן, אם נשבר, לא מבעיה שמותר לעמד בו את הסכך, אלא אפילו לשחך בו מותר, שלא גזרו חכמים אלא בבלי כלים, שהיו מקבלים טומאה מן התורה ולא בבלעות של שולחן וחיוצא בזה. מאכלים, אף שעדיין לא הוכשרו לקבל טומאה על ידי משקין, כן, שפרי שהוא יש עליו משקה, סוג של משקה, אם זה מים, כן, וכיוצא בזה, זה מכשיר אותו לקבל טומאה. אבל בכל זאת, אף על פי כן, פסולים לשחך בהם, אפילו שעדיין לא נגע בהם המים. וכן אוכלים, אף שאין בהם שיעור כביצה, ואינם מקבלים טומאה מן התורה, אלא מדרבנן, אף על פי כן, פסולים לשחך בהם, והדין כן, בכל מיני אוכלים, שכל דבר שראוי לקבל טומאה מדרבנן, אין משחכין בו. כל מאכל בהמה, אף על פי שבני אדם אוכלים אותו לרפואה, אינו מקבל טומאה ומותר לשחך בו. הרודה, השבת ואף גם סתם לאכילה, כלומר, לעשות בהם מיני טיבולין ונאכלים בעינם, אין מסככין בהם. אולם בסמים שאינם אלא לריח, ופרחים ושושנים שהם לנוי ולמראה יפה, ואינם מאכל אדם, אינם מקבלים טומאה ומותר לשחך בהם. וכל מיני תבלין, כגון קינמון, הניתנים בגדרה לטעם, כיוון שאינם נאכלים בפני עצמם, אינם מקבלים טומאה ומותר לשחך בהם. ענפי תהנה ובהם תהנים, זמורות ובהם ענבים, אם הפסולת מרובה לאוכל, משחכין בהם, ואם לאו, אין משחכין בהם, ואם קצר אותם לשם אוכל, יש לידיים של הפירות תורת אוכל המקבל טומאה עד שלושה טפחים. וצריך שיהיה בפסולת כדי לבטל האוכל והידות, ואם קצרם לשם שיחוך, אין לידיים תורת אוכל לקבל טומאה, ומצטרפים עם הפסולת לקבל האוכל ברוב. הדולה עליה, על, עליה ענפי אילן המחובר לקרקע וסיכך בהם פסולה. ואף על פי שקיצצם אחר כך ופיסולה היא עומדת משום שנאמר תעשה ולא מן העשוי. ואם נהנה כל ענף בפני עצמו לשם צל, הרי זו כשרה. כלומר, אילן מחובר לקרקע, הוא לקח את העלים וסיכך בהם. כל עוד שגם העלים מחוברים, הענפים שם מחוברים לאילן. ולכן כתוב בתורה, תעשה ולא מן העשוי. זאת אומרת, אתה צריך לקחת ולקצור אותו, לחתוך אותו לשם הסכך. שלא לא הוא כבר מוכן לך ועומד באופן מלאכותי, אתה חייב לעשות אותו. אבל אם הוא לקח ונענע כל ענף בפני עצמו לשם צל, הרי זה קשר. ואם הגביע את רוב ענפי האילן, כל ענף בפני עצמו, ולא נגע במיעוט הענפים, לכאורה הענפים שלא הוגבעו, נידונים כסכך פסול, ולא אמרינן שבטלים ברוב, אלא אם כן התערבו מיעוט הענפים עלינו. ברוב הענפים שהוגבעו, באופן שלא ניכר הסכך הכשר המעורב עם הפסול. אסור לשחך בכל סוגי נייר, והוא הדין לקרטון העשוי מניירות. ומכל מקום מותר לחפות את הקנים של הסכך בנייר צבעוני לנאותו, וכן סכך כשר שצבעו בכל מיני צבעונים לנאותו, ושיחך בו הסוכה כשרה. אין משחכין ביריות של ניילון ופלסטיק, מפני שאינם דבר הגדל מן הארץ. וכן אין משחכין בזכוכית,
ואפילו בפשוטי זכוכית שלא נעשו כלים, כיוון שבריאתם מן החול ואינם מגידולי קרקע. שיפודין של עץ וכן רגלי מיטה עשויים מעץ אין מסככים בהם, שאף שפשוטי כלי עץ אין מקבלים טומאה, מכל מקום מדרבנן אסור. מותר לשחך בגושי תבן וקש בלי כל פקפוק. אסור לשחך בצמר גפן, כיוון שהטעם שאסור לשחך בפשטן הוא מפני שראויים ליתן בקרים ובקסטות. טעם זה שייך גם בצמר גפן וקנבוס, ובפרט אם נשתנה צורתו. יש להתיר אף לכתחילה לשחך את הסוכה בסכך לנצח, העשויים מנסרים דקים הקשורים בחוטי כותנה, שהעיקר להלכה להקל לעמיד הסכך אף בדבר שאסור לשחך בו מדרבנן. מחצלת של קש סתמה עשויה לשכיבה וראויה לקבל טומאה, כי זה הופך להיות כלי, ואין משחכים בה. אבל מחצלת הנעשית בקנה סוף, שאינה ראויה לשכיבה, ועשייתה לשיחוך או לגידור, ואורכה 3 מטר ורוחבה 2 מטר, והקנים מקשרים זה עם זה על ידי סיב, צמחי או חוטי צמר גפן, מותר לשחך בה את הסוכה, ומותר לקושרה בגג הסוכה אל דפנות הסוכה, בחוטים העשויים מצמר גפן, לבל תעוף ברוח, ושתהיה עומדת על הסכך באופן יציב, אך נכון שלא יעדק ביותר, שלא יהיה כמסמרים וכבית. אם ידוע שעשו את המחצלת של הקנים לשכיבה או לדרוך עליה, אין לשחך בה. אין לשחך לכתחילה בדבר שיש בו ריח רע, ולא בדבר שנושרים מעלים שבו, שיש לחוש שמתוך שריחו רע או שעליו נושרים, יהיה נאלץ לצאת מן הסוכה, וכן אין לעשות את הדפנות מדבר שנודף ממנו ריח רע. סכך שהוא רך מאוד כירק, שעשוי להתייבש בתוך 7 הימים של החג, אין לשחך בו, לפי שיש לדון אותו למפרע כאילו כבר נתייבש עכשיו, ונמצא שיושב בסוכה פסולה, שחמתה מרובה מצילתה. אם שיחך הסוכה בעצי אשרה, יש אומרים שהסוכה כשרה, ומותר ליישב בתוכה לקיים המצווה. שאף שדחיתותי מחתתת שיעורה, לא חשיב כאילו אין כאן סכך. ולא אמרים לקיתותי מחתת שיעוריה, אלא במידי דוואי שיעור כמו לולב. בלולב צריך שיעור מסוים, כי אם הוא פחות מאותו שיעור הוא פסול, אבל בסכך אנחנו לא אומרים את זה. יש אילנות שגדלים בהם ענפים שהם כמין עופות התלויים בחרטומיהם. מעיקר הדין מותר לשחך את הסוכה בנוצות העופות האלה, כיוון שגידולה מן הארץ, מי ומשום דעתו להחלופי בשאר נוצות העופות הנולדים מן הביצים, דשכיח טובה שפסולים לשחך בהם, לפי שאין גידולה מן הארץ, יש להימנע מלשחך בהן. אסרו חכמים לשחך בנסרים שיש ברוחבם 4 טפחים משום גזרת תקרה, שאם נכשיר נסרים אלה לשחך יבוא לומר מה לי לשחך באלה, מה לי ליישב תחת קורות ביתי. והתורה אמרה חג הסוכות תעשה לך 7 ימים ולא ביתו של כל ימות השנה. ואם אין ברוחבם 4 טפחים כשרים, ואפילו הם משופים שדומים לכלים, ומכל מקום נהגו שלא לשחך בהם כלל, ובזמן הזה פשט המנהג פה בעיר הקודש ירושלים, לשחך בנסרים דקים, שאין ברוחבן אפילו שהוא טפח, מפני שאין עושים מהם תקרה, ולא שייכת בהם גזרת תקרה. כשמשחכים בנסרים דקים, טוב להיזהר לכתחילה, שלא יהיה אוויר בנסר לנסר על פני כל אורך הסוכה, שבזה יש להניח קצת ענפים ברוחב הסוכה או קרש באמצע לרוחב הסוכה ויוכשר בכך, ומכל מקום בדיעבד מותר לישן תחתיו,
שבאוויר פחות מטפח אין חשש כלל, שהאוויר פחות מטפח לגבי הסוכה לכול להלמה אבי כסתום. לכתחילה טוב לחוש ולהיזהר שלא לסמוך את הסכך ולעמידו בדבר שאין גידולו מן הקרקע כגון צינורות של ברזל או רשת וכדומה, ולא בדבר הראוי לקבל טומאה כגון כלי עץ וכיוצא, גזרה שמה ישחך בהם עצמם, ומכל מקום בדיעבד הסוכה כשרה. ולכתחילה אם יש לו סוכה מצינורות של ברזל, טוב שייתן על הצינורות קורות של עץ מארבע רוחות הסוכה, ועליהם יעמיד את הסכך, שאז נחשבים הצורות כמעמיד של מעמיד. וכן אם נותן על הצינורות נסרים דקים להחזיק עליהם אלפי אילן שהם עיקר הסיכוך, שפיר דמי, שאז אבי מעמיד דמעמיד. וכן מותר להעמיד הסכך בנסרים שנעשו מארגזי עץ שנתפרקו, בהיות שאין עליהם טומאה אלא רק מדרבנן. אם מחבר דיקטים בדבק, שאין גידולו מן הארץ כדי להעמידם, אפילו לדעת המחמירים במעמיד, כיוון שאין הדבר ניכר לעין כלל, לא שייכת כל כך הגזרה, ובפרט שאי אפשר לשחך בדבק לחוד, אל כך לטלנבה. מותר לחבר כלונסאות הסוכה, מה שמעמידים עליו את הסכך, במסמרים של ברזל או לקושרם בסמרטוטים העשויים מבלעי בגדים המקבלים טומאה, והסכך עצמו, אם חושש שיעוף ברוח, ייתן עליו קרש צר ואב, או שיקשור את הסכך בחוט עשוי מסיבים צמחיים או חוט מצמר גפן, כיוון שעל כל פנים גידולו מן הארץ, והאיסור לשחך בו ממש אינו אלא מדרבנן, ולכן מותר לקשור בחוט כזה. במקום שמצוי בו רוחות עזות מאוד בימי החג, ולפעמים על ידי הרוחות הסכך מתרומם לגובה למעלה משלושה תפחים, ושוב הסכך נופל על הסוכה, ולכאורה כיוון שהסכך נפל מאליו שלא לשם צל, אינה חוזרת להכשרה, אלא אם כן נדון בדין חבות רמי, ולמעשה נראה שהסוכה כשרה כיוון שמעיקר נעשית בהכשר. יש מי שכתב שאין להתיר לעשות סוכה תחת העצים הדקים שהרעפים מונחים עליהם במשך ימות השנה, כשאין ביניהם ג' טפחים, אך חלקו על דבריו שכל שהסוכה תחתונה צילתה מרובה מחמתה, אף לאחר שינתן מה שכנגד העצים, שהוא פסול לסיחוך שלא נעשה לצל, אלא להניח עליו את הרעפים, הסוכה כשרה לכתחילה. סוכה שנעשה תחת חבלי כביסה, או חוטי חשמל וטלפון, אפילו אין בין חבל לחבל שלושה טפחים, אין לפסול מטעם לבוד, אלא הסוכה כשרה, ואפילו אם תלו כביסה לחבלים, אין בכך כלום והסוכה כשרה. אם ירד שלג רב על סכך הסוכה ונקפע ונעשה כמין תקרה, כיוון שהשלג אינו מביא את הטומאה ולא חוצץ מפני הטומאה, וכן אמרו, השלג והברד אין ממעטין בחלון, ובראש רשי, משום שנימוכים מאליהם, וכמן דליתנאו דמי. אך אינה מבדין סוכה כמן דליתנאו דמי, ואין השלג פוסל את הסוכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.